עכשיו נשדר פה מיד תמונות. הוצאות נשימה קשות לצפייה מפסטיבל סרטי צניחה, נמצאים כאן שניים, עופר בר הוא צנחן ומפיק הפסטיבל הזה לסרטי צניחה, ולצידו איתי ברשדסקי, צנחן, זכה במקום הראשון בפסטיבל סרטי הצניחה. שלום, בוקר טוב לכם. בוקר טוב. אני מבינה שזה מוסד די מקובל ומוכר בעולם, אני רק שמעתי אותו אליו עכשיו לראשונה, פסטיבל סרטי צניחה. נכון. הרעיון של תומר גרימו ושלי לפני כשנה התחיל מרעיון שראינו בקליפורניה, והחלטנו למה לא, להביא את זה לארץ. אז החלטנו להפיק פסטיבל סרטי צניחה, לשתף את כולם בסרטים, וגם הצופים שאינם צנחנים יכולים ליהנות. כשאיך זה עובד, פניתם לאנשים, אמרת להם, צלמו את עצמכם, מצווחים, צווחים, צונחים באוויר, או שהיה צריך להשקיע ממש בתסריט, עלילה ו... היה צריך להשקיע ממש בתסריט, בעלילה, לא סתם לציין סרטי צניחה. היום הרבה צנחנים באים עם קסדות ומצלמים, אבל רצינו להיות קצת יותר קריאיטיביים. נכון, זה הרגע הכי קשה מה שראינו עכשיו. זה קטע מהסרט של איתי ושל זיו כוח, ואוכל לספר קצת עליו אולי. טוב, הסרט שלנו זה היה סרט בעצם שקראו לו צניחה כהלכה. הוא לקח את הצניחה וחיבר אותה לכל נושא הקמעות, המזלות וכל הדברים הקטנים שכל אחד מאיתנו ברגעי פחד פונה אליהם. מה, אתה צונח, נכון? אני מדריך צניחה, כן. אתה מדריך צניחה. מה אתה שם, איזה קמע או, אני יודע, חתיכת שום בתוך כפלי המצנח? מה אתה עושה כדי להבטיח את הצניחה שתעבור בשלום? להיות נאמן לאמת, אז אני לא עושה. באופן אישי, יש אנשים שכן עושים. מה למשל עושים? כבר ראיתי אנשים מנשקים אצבעות. אני מניח שיש כאלה שקוראים את תפילת הדרך לצנחן, גם דבר כזה יש. בסרט שלנו אנשים עושים דברים הרבה יותר קריאטיביים מזה. אנשים שמו שום במצנח, אנשים פנו לרבנים. פנו לרבנים. כדי לקרוץ אחר כך ממטוס. נשאו תפילות מתאימות, פנו לגלגלי המזלות וכל שאר הדברים שישמרו עליהם שם בשמיים. ועובדה שזה עובד, כולם הגיעו לשלום הבית, כן. זה בסדר. בזכות זה גם. כן, עוד סרט חיבור די מוזר בשמיעה הראשונה בין צניחה לבין תוכניות ילדים אהובות, נכון? נכון. איך הקשר הזה? הקשר הזה נוצר מזה שרציתי לעשות איזשהו ניגוד. זאת אומרת, מצד אחד תוכנית ילדים תמימה למראה, ופרפר נחמד כולם מכירים, ומצד שני משהו שהוא יהיה אקסטרים. אז נזרנו בדמויות חביבות, ועשינו צניחת טנדם. זאת אומרת, צנחתי עם בובת פרווה קשורה אליי, וזה איזשהו... תגיד, זה נורא יפה, זה מצטלם, כן. זה מאוד פוטוגני. מה התחברתם בעניין הזה דווקא לחברי הכנסת? מה... לא. למה רציתם לקלקל את האידיליה הזו? אז ככה, ישבנו וחשבנו מה אנחנו יכולים לשאול את חברי הכנסת, וזה בדיוק היה את המשאל על ההתנתקות. אז חשבנו, התנתקות, ניתוק, כשיש תקלה מצנח, מנתקים. אז אמרנו, נלך למועדון הצניחה הגדול במדינה, שזה הכנסת, ונשאל אותם מה הם חושבים על הניתוק. כן, הנה בוא נראה קטע מה התשובות שקיבלתם לשאלה הזאת. כן. אני מבין שאתה בעד לבצע את ההתנתקות בשתי ידיים. אני באופן חד משמעי בעד ההתנתקות. פשוט לבצע ניתוק עם או בלי הרסל. אני חושב שצריך לבצע ניתוק נקודה. אתה אומר שאתה לא היית עושה את זה בשתי ידיים, גם לא עם הרסל. גם לא עם מה? עם הרסל. עם מי? לגבי הניתוק, רוצים לדעת מה עמדתך. אני ברמה אישית מאוד פוחדת, ואנחנו כהנהגה חייבים לעשות מהלך. אני צנחתי לפני כארבע שנים צניחה חופשית. איפה עשית את זה? מהשמיים. או, מפתיע, נעמי בלומנטל שוברת שתיקה, לדעתי זה הרעיון הראשון אצלנו ברשת על הבוקר, כן? עם נעמי בלומנטל. לסיום הם הגיעו צנחנים וחובבי צניחה לפסטיבל הזה, כשהסתכלתם עליהם, על הקהל במקרה הזה. מה מאפיין את האנשים האלה שבוחרים מרצונם החופשי בשבת לדלג בשמיים לכיוון הקרקע במהירות? מה שמאפיין אותם זה שהם אנשים נורמליים לחלוטין, לא מטורפים, כי אחרת הם לא לוקחים מצנחים. וזה סך הכל, זה חבורה של אנשים שיש בהם המון עניין משותף, הרצון להתרגש, לשתף. ובהזדמנות הייתי רוצה להגיד שמי שרוצה לרכוש את זה, זה לא פרסומת, אבל יוכל ליהנות מזה. אצלנו באתר בפריפון.co.il. שייפתח עלייש. אתם שרים את זה לפעמים? כן, לפעמים. צמיחה פסיבית בקורסה בסלון, זה נשמע לי מצוין. עופר בר ואיתי ברשדסקי, הרבה ותודה לכם שבאתם. תודה לכם. אנחנו עכשיו לפרסומת.